קצת ביישן, לא מאופר. ביישן, לא מאופר. ביישן הילד. הוא לא מתאפר בדרך כלל. בדרך כלל אני גם לא עשיתי שיער בימים האחרונים. תסלחו לו, תסלחו. הוא לא הוריד את הקוקו כבר שבועיים. אני פה עם הקוקו מתוח. וואי אחי, איך מתחילים? אהלן, שלום, אהלן. ערב זך. ערב זך, ערב טוב, ערב טוב. ערב זך. ערב טוב, כן, באמת, איך מתחילים? איך מתחילים אחי? למה אנחנו פה? מי אתה? מי אתה? אהלן, נחלו. אז קודם כל, נכון, צריך להציג את עצמנו. נציג את עצמנו, אחי, תציג את עצמנו. אוקיי, אז קודם כל, אני קוראים לי אפק. אני אקח שלוק מים בינתיים. תשתה לי, אני אפק גמליאל, בן 30. אבל לא נראה. לא רואים. זה הגן התימני. פרגית. בן 30, בזוגיות. כבר עליה. 5 שנים. אוי. כן, חשוב לציין. חשוב לציין. שכל הבחורות פה לא... שלא יחשבו. רגע, שנייה, נגיע אליך. לאט. עובד כמשהו כמו 2 וקצת. בחברת מטריקס, באגף הביטחוני של חברת מטריקס, בתור איש IT וסיסטם, סיס-אדמין, חותר המון לעולמות הענן, רוצה להגיע לעולמות הענן, עולמות הדב-אופס. מעניינים. מאוד מעניין. יש, הדרך עוד ארוכה, צריך ללמוד וזה, אבל משקיעים לשם. טוב, בואו נעבור אליך שנייה, רגע, תספר קצת על עצמך, אני גם. לא, אני צריך עוד לחשוב מה אני אומר, אבל בגדול קוראים לי כפיר, בילו, בן 30, ממש לאחרונה, אלוהים ישמור. רווק החלבת, תפוס חזק כמו... אז פה כל הבחורות פה תקפצו. כן, אז תקפצו למספר שלנו, 1-900. סתם. גם עובד, גר בגבעתיים. בכמעט שנה האחרונה, עובד במטריקס כבר 2.5, אחי, אני סגרתי 2.5 תחילת חודש, כן? יפה. 2.5, אלוהים ייקח אותי. מה אני עושה? אני עושה הכל, אני מפתח בעיקר, מפתח בקאנד, ארכיטקטורה, אני עושה ענן, פאנלים, תקרה, צביעה, מה שאין לצריכה, להוריד כוסות אני מוריד, להוריד כוסות מהמדפים הגבוהים, בטח, למלא את המכונה של הקפה אני ממלא, ממלא את הפולים, אני ממלא, ומה עוד? וזהו לדעתי בגדול, פרק ראשון, די מוזר, מאוד מוזר, לא בטוח, לא ברור, אני רק מציין, חייב לציין, העברית שלי, בדיקציה קצת, לא עברית כי זה לא שפתם, זה שפתם, פשוט אתם יודעים, יש 2, זה זכר, כל הדברים האלה, כנראה שנפגוש את זה כאן, אז אתם יכולים לתקן, לרשום משהו, לרשום לי בתגובות, באמת על מה אנחנו צריכים. בלי כללות. לא, בלי כללות, זה לא נעים, אנחנו פה בטוב. אנחנו פה בטוב, בלי ידיים. בלי ידיים. אז באמת, אני אגיד כאילו למה לדעתי אנחנו פה. סבבה, כאילו לא סגרנו את זה בינינו, למה אנחנו פה, לא סגרנו את זה. איך זה הגיע בכלל, איך זה התחיל? אבל אני חושב שאנחנו פה כדי למצוא באיזשהו מקום לפורקן ההומור והציני שאנחנו חיים ביום יום ביחד בעבודה ומחוץ לעבודה בשנתיים האחרונות. אם זה שטויות מהמשרד, אם שטויות אחרי המשרד, על החבר'ה של המשרד, עם החבר'ה של המשרד. וזה כאילו, זה ככה לדעתי, כן? זה הוויז'ן שלי. ואפק אולי גם משתף אותנו בוויז'ן שלו, כשאני אשלוק מים. הוא ישלוק מים. אנחנו פה בין שלוק לשלוק. חד משמעית שזה באמת הוויז'ן כחלק. מפה זה... גם מתפתח, אני חושב. כן, זה יתפתח, נביא פה קצת אורחים, גם מהמשרד, גם מבחוץ. אומן אורח. מנש. מנש זה החתול שלי ושל מוריה. נכון, לא אמרת על מנש. נכון, אתה צודק, לאט לאט נכיר, לאט לאט מכירים. מנש הוא חתול נבל, סתם, חמוד. אני אגיד את האמת, מי שמכיר אותי יודע, אני וחתולים זה לא,
אבל מנש הוא אחד. אבל מנש הוא האחד. הוא האחד והיחיד. מנש הוא האחד והיחיד. הוא לא יכול בלעדיו. מנש זה אח, מנש זה החתול הכי יפה וחמוד שהכרתי, ועם זאת הכי מלעון. אז צריך להיזהר שם עם האצבעות של הידיים, למה הוא נושך המניאק. כמו כל חתול. אוהב לי. כמו כל חתול, כן. אנחנו קצת חושבים שהוא נושך קריות, כן? אני בטוח שהוא מוחי. יש לו כזה יש לו את הווייב יש לו את הווייב של הוא כאילו כזה תל אביבי כזה, הכי אין וזה, אבל... הוא ג'ינג'י, קודם כל יש לך חתול ג'ינג'י. יש לך קודם כל חתול ג'ינג'י. ג'ינג'י בחתולים, ואנשים לא מכירים את זה, אבל ג'ינג'י בחתולים זה כאילו החתולים הכי נבלות שיש. הם הכי שובבים, הם הכי, אמורים להיות הכי, לא יודע. מה זה חתול ארס כאילו? לא, זה ממזרים כאלה. זה לא ארס, זה כאילו... לא, זה לא ארס, זה ממזרים, הם אוהבים לעשות שטויות. מנש שהוא עצלן, הוא בכלל חתול עצל, אני לא יודע, אבל יש לו את מיהו. מה זה החטיף הזה? מה זה? זה חטיף שם? זה מוריה. זה חטיף, או שזה, אני רק סויה. סליחה. אני לא שותה חלב. אלוהים שיעזור לי ולכל החתולים באשר הם. אלוהים ישמור. אז כמו שהפק באמת אמר, אנחנו מתכננים להביא לפה המון אנשים. אנחנו, הוויז'ן הכללי וההתחלתי כמובן יהיה חבר'ה של המשרד ככה לצחוקים, וזה כמובן שלמאיה יש פה איזה 6 פרקים. אתם תכירו את מאיה, מאיה מיוחס. מאיה, כן, אנחנו נעשה צעדים עם מאיה, יהיה כיף. נעשה צעדים. אבל בגדול, באמת זה הוויז'ן, גם פה כאן לשטויות שלנו, גם לכיף, שיח, לא יודע, יומיומי אני אקרא לזה, או שיט שעולה לנו במהלך היום. מהדברים הקטנים, סתם, מהבוקר טוב של המשרד, מהבוקר טוב שלנו במשרד, זה בקפה של הבוקר, זה יכול לעבור לצהריים, זה יישמע מצחיק, אבל יש גם את הקפה של 3. הקפה של 10, הקפה של 10, הקפה של 11. יש את הקפה. במצטבר זה הרבה קפין, דופק גבוה. דופק גבוה, כן. עבודה בדופק גבוה. פסט פייסט. אז זה בגלל הקפין. כן, זה בגלל הקופאין. ובגלל האנשים. בעיקר בגלל האנשים, כן. אנחנו נארח פה כמה, ויהיה מעניין, יהיה מגניב, יהיה מצחיק. גם חלק מהרעיון הזה זה גם פה כאן כזה לדבר על הדברים שאנחנו עוברים ביום יום, ימים לא קלים בכלל. כן. שנה שעברה עלינו לא בקלות, ימים מאוד מאוד קשוחים. אבל עם הפנים קדימה, כאילו עם הזה חיובי. תמיד מחפשים להיות חיוביים, כי זה חשוב, ולדבר על הדברים, זה חשוב מאוד, לא לקבור אותם בפנים בתוך הלב, כי זה לא בריא, צריך לדבר עליהם, לדבר על הדברים האלה. יפה אמרת, אני גם חושב שאחת הנקודות שכן חשוב להבהיר, גם באופי שלי ושל אפק, כן? אין פה פוליטיקלי קורקט, כאילו כמה שניתן, אבל אני אגיד בשמי, כן? אם אתה רוצה תצטרף להצהרה שלי, כן? אבל אני לא מאמין בפוליטיקלי קורקט, אני מאמין בלהגיד את הדברים תכלס, איך שהם, לא לייפות אותם, מבחינתי זה דרך הכי טובה להציג את המציאות ולא לעבוד על אנשים, אבל בגדול זה מה שאני, לשם אני מכוון, ואני גם חושב, אגב, שגם אחת הסיבות כאילו שהגענו לפודקאסט הזה, זה כי הרבה מאוד חבר'ה מהמשרד גם דחפו אותנו לעניין הזה, זאת אומרת אנחנו יושבים הרבה מאוד פעמים ביחד, ומנהלים איזשהו פינג פונג כזה, לפעמים שחור, לפעמים לא, אבל כאילו לתת הוצאה לפינג פונג הזה, כאילו גם מעבר למשרד, גם בעצם גם לממש את בקשת הקהל, אפשר להגיד. לא, אפשר להגיד בקשת הקהל, נכון? בקשת הקהל, כן. בקשת הקהל זה יפה. יפה, מי הקהל יד שלנו בעצם? שאלה טובה, מי הקהל יד? מי הקהל יד שלנו? האמת שאני חושב שהקהל יד שלנו, חוץ מאלה שכן דחפו אותנו וכן מאמינים בנו, כי הם כנראה כן ישמעו ויאזינו ויגיבו. כן, אנחנו מצפים לזה. אנחנו מצפים לתגובות, לשיפורים, איפה לשפר, איפה צריך מה שנקרא לעשות עוד בלנס. וכמובן שכל מי שמתעניין, אם זה לדבר על הדברים שעוברים ביום יום, אם זה דברים... האמת שזה רעיון מעולה, אחי, האמת שאפשר לכתוב לנו נושאים,
נכון. שהיו שמחים לשמוע אותנו מדברים עליהם. עכשיו זה יכול להיות הכל, כן? אפשר גם ללכת ברחוב. לשאול אותם, מה אתם הייתם מעוניינים? שלום, סליחה גברתי. אפשר שתענו על שאלון לא, כזה? אבל זה רעיון טוב האמת, זה רעיון מעולה, אני אהבתי את זה כי אפשר אגב אנונימי, כן? לא חייב זה, לא חייב אנונימי. בשמות, זה גם בפייסבוק יש היום חדש. כן, אנונימוס. חדש לחגים. אנונימוס, לא יודעים מי זה. לא, אבל האמת שאתה צודק, אבל זה אחלה של רעיון אגב לחלק מהתוכנית, כאילו באמת נושאים שאפשר לדבר עליהם ביחד, גם כאילו מה שנקרא לבקשת הקהל, בלי קשר, אנשים שרוצים לבוא לשבת, באמת כמו שאפיק אמר, לדבר, אני חושב שזה יכול להיות אחלה של מקום, אני מניח שמי שיעשה את זה, זה כנראה יהיו הסביבה מאוד מאוד קרובה שלנו, כי אני תופס אותנו כחבורה בעבודה, אני אגיד את זה, כחבורה מאוד מאוד קרובה, מכילה, ואני חושב שזה כן יכול להיות מקום לאנשים לבוא ולהרגיש הכי חופשי, להגיד את כל מה שיש להם מהלב, גם השטויות הכי מצחיקות, גם הכאבים הכי חזקים, ואני חושב שזה יכול להיות אחלה של מקום לפורקן. יפה אמרת אחי, יפה אמרת. אני חושב גם תוך כדי שאני כמובן נתקדם, נכתוב קצת תוכן, נבין איזה תוכן אנחנו רוצים לכתוב, להבין, לדבר עליו, ונבין גם יותר מי קהל היעד שלנו בסוף. אפה קיבל. הוא קיבל הודעה. אין לו זה, חד קשר. אין לו קשר, והוא בנצח. קצת תחביבים עלינו, נגיד קצת כל אחד והתחביבים שלו. אני חושב, התחביבים שלי בחיים זה... סודוק. בדיקות דם. בדיקות שתן. אנחנו בסופו של דבר, אנחנו כבר בגיל. סודוקו בינוני. סודוקו בינוני. כן. נגיד, אני יכול להגיד על עצמי, יש את הדברים הבנאליים כזה. אוהב משחקי מחשב. אני אוהב לגלוש על סנובורד. בואנה, נכון, אנחנו... נכון, כן, סליחה. אחר כך. רגע. אז כן, אלה הדברים הבנאליים, כן, אבל יש תחביבים קצת יותר. נגיד, אני אוהב, אני בפייסבוק, אני חבר בקבוצה. זה הדבר הכי מצחיק בעולם. זה הדבר הכי מצחיק בעולם. אני מוצא קבוצות שאני מוצא את התחביב שלי איכשהו להוציא את העצבים של היום-יום. זה מדויק. של היום-יום. כי בואו, לעבוד עם אנשים לא קלים, כאילו אני עומד פה מול בן אדם זבל בסוף. לא, אני זבל. מניאק של בן אדם. הוא בסופו של דבר מישהו שאני צריך לתת לו תמיכה. אלה האנשים שמעצבנים אותי ביום, אז... ואתה רוכב אופנוע. ואני רוכב אופנוע. שזה מוסיף. שזה בכלל מוסיף על זה שבכבישים בארץ, סוג בזהירות, צריך ללמד אנשים, נעשה גם על זה, גם זה נושא אחלה, ננסה לדבר עליו באמת, מה קורה פה בכבישים, אבל עזבו את זה. יש לי קבוצות בפייסבוק, אני אתן לכם דוגמה, קבוצה שנקראת חניתה כמו זין. בעצם קבוצה, אני ממליץ לכולם, באמת, זה קבוצה של אנשים שפשוט מצלמים רכבים שבן אדם שחונה בצורה כזאת שאין לך מה לעשות חוץ כי לבוא ולחכות לנהג שיזיז את הרכב ולדפוק לו מכות, אתה לא יכול, כי זה פלילי, זה אסור, זה לא טוב. אז מה תעשה? תעמוד שם, תחכה לו ותצעק עליו? מה זה יעזור לך? אין מה לעשות. זה לא יעזור לך. אז הקבוצה הזאת פונה לכל אלה שביום יום פוגשים את הדבר הזה. זה אנשים שאסור להם להתרבות. זה אנשים שהם פרסומת מהלכת לדורקס. משהו כזה, כן. זה ממש ככה. ואני בטוח שלכולנו זה יצא להכנות את הרכב בצורה כזאת או אחרת. קורה, אבל כן, זה מה שיפה בעם שלנו, כן? כאילו... אנחנו נתלונן על משהו, על בן אדם, אתה לא עשית את זה כמו שצריך, וזה לא עושים את זה ככה, ובסופו של דבר אנחנו נעשה את זה, ונעשה את זה בצורה הזאת. לא היה צריך להגיד לו את זה. לא היה צריך להגיד לו את זה. בסופו של דבר הקבוצה הזאת, בן אדם מצלם, מעלה, נותן איזה משפט יפה כזה, של בוקר טוב, הגעתי לרכב וחסמו אותי, לא הצלחתי לצאת מהחניה, סתם דוגמה. ואז מתחילות תגובות. בתגובות זה נהיה נחמד, אנשים נותנים לפעמים פתרונות לא יעיל.
פתרון לא יעיל. כן, תנסה לצאת, אוקיי. תנסה לשים דרייב, אולי תכניס לי הילוך, אולי רוורס, מה עם רוורס? ניסית רוורס? תודה שושי מחפוד. שושי מחפוד מחדרה. שושי מחפוד מחדרה רושמת, אתה צריך לסובב את הסוויץ', זה של השליח, ואז יש סטארטר. תודה לשושי, מכאן. סט מגבות עלינו. סט מגבות עלינו. השליח בדרך. רק תיזהרי שלא יחסום אותך עם הקטנוע. אבל בסופו של דבר זה קבוצה שהיא מצחיקה, ואני מוצא שם דברים מצחיקים, ולפעמים גם אני נותן תגובות לאנשים, וזה יכול קצת להוציא כזה עצבים, במקום באמת להתעצבן על בן אדם, או כל דבר כזה או אחר, זה פשוט להוציא את זה במקלדת. לא כללות, לא כללות, אנחנו לא מקללים, לא משפילים, לא משנה מאיזה עדה הוא, או מאיזה מוצא הוא, לא. זין הוא זין. הוא יצא זין, כי הוא הכנע כמו זין, אבל לא כללות. אני אתן סתם עוד דוגמה לעוד קבוצה. יש קבוצות של מצלמות, זה נקרא שמשה, מצלמות שמשה, משהו רחבים. משהו כזה, כן, משהו כזה, מצלמות שמשה, דרך. כן, ואני גם חבר בקבוצת אור ירוק, אור ירוק זה כיף. שנשמע כאילו הכי שמאלני, מה אני כזה, הוא עבר באדום, אוי אוי אוי, בוא נדווח עליו. לא, כי אלה דברים שגם אני חווה אותם ביום יום בתור רוכב אופנוע, של נהגים שאלוהים ישמור. כן, כן, כן. אלוהים ישמור. אנחנו נזהרים אקסטרה כמובן כרוכבי אופנוע, ולא מבצעים את העבירות האלה. ואז בתגובות אתה רואה בעצם אנשים שנותנים חבל, לא, הוא לא עבר באדום, זה התחלף. זה התחלף, זה בדיוק התחלף, ואנשים שנותנים תגובות, כל אחד רב שם ראש בראש, וזה, אני מאוד אוהב. אתה מת על זה. אני התחביב שלי, בהמשך לתחביב של אפק, זה להיכנס לקבוצות שאפק חבר בהן. לראות אותו, תקשיבו, קחו פופקורן, כנסו לדפים שאפק עוקב אחריהם, בסדר? ותהנו מחוויה, זה חוויה אינטרגלקטית, חברים, באמת, התנגשות בין טיטנים משום. בידוד לכל המשפחה. וואי, זה באמת בידוד לכל המשפחה הדבר הזה. אז זה תחביב אחד שיש לי להגיד עליי, אז בוא... איזה תחביבים יש לי, אחי? איזה בן אדם ריקני. איזה ריק. בן אדם ריק. מה אני אוהב לעשות, אחי? הוא ריק מתוכן. אני לא יודע מה אני אוהב לעשות. מה אני אוהב לעשות? בוא... מה אתה אוהב לעשות? לא יודע, אני כאילו תוך כדי שאני מדבר, אני מסתכל כאילו ימינה שמאלה בבית, כל מה שאני רואה זה אוכל והארי פוטר. אדם ריק, שטחי. הארי פוטר לדעתי זה תחביב לא רע. טוב, כמו שאפק אמר, גם אני חטאתי 10 שנים בעולמות האופנועים, מבין לליבו כל כעס ותלונה שיש לציבור הנהגים, גם אנחנו לא תמימים. במיוחד השליחים אפק, שאתה... הייתי תקופה שליח בוולט. אין בעוונותיך. לקחתי משם קצת... אבל כן, אין ספק באמת שהתרבות נהיגה פה בארץ היא חולה, היא פשוט לא טובה. מה אני אוהב לעשות? וואי, מה אתה חושב שלי? טוב, אני אתה חייב למצוא תחביב, אתה לא יכול... מה אני אמצא? לא יודע, אני חנון. בתפיסה שלי אני חנון. אני אוהב לקרוא ספרים, בעיקר הארי פוטר. רק שתבינו, זה חנון בחזות מזרחית. כן, אני בחזות מזרחית, כן. שלא תבינו אחרת. כן, אמא תימניה כפרה עליה. ולא יודע, גדלתי לקרוא הארי פוטר ולא ספרים אצל המורי. הוא קיבל צליפות מהמורי. כן, קיבלתי אצל המורי גם, כן. אני אוהב מאוד לבשל, אני חושב שזה אהבה שאני ואתה חולקים, למרות שאתה לא רואה אותי בנושא הזה, אבל אני מאוד מאוד אוהב לבשל, אוהב את המטבח, אין לי בעיה, אני מעדיף לבשל מאשר לחמם אוכל, אני שונא לחמם אוכל, אני מעדיף לבשל חד משמעית. לחמם אוכל מה? כאילו מיקרו? מיקרו, אני לא סובל אחי, לא סובל. בסדר, אבל מה זה? נשאר לך פסטה, לא תחמם אותה? אני אחמם אותה. מאתמול. אני אחמם אותה, אבל אני מראש מעדיף להכין קצת, כדי לגמור את זה באותו יום, ולמחר להכין עוד. זה לא מזרחי, זה לא מזרחי מספיק. הרי מזרחי מה, אמא שלי כפרה. הגדה היא, ושמה באיזה. אמא שלי אחרי, אתה יודע מה היא עושה? מקפיאה לך הרים של... אז אצלנו נגיד לא מקפיאים שום דבר, כי זה נגמר תוך 3-4 ימים. באמת הכל שם זה שברים. אבל בגדול אחי, כן, זה הווייב, אני פחות איזה, מה עוד אני אוהב לעשות? אני אוהב לצחוק. אני חושב שאחד התחביבים הכי גדולים שלי זה אנשים. אמיתי.
זה אנשים, זה לבוא, לראות אנשים, בעיקר לדבר, לצחוק, לשמוע, להכיר. אני חושב שזה אחד הדברים היותר טובים וכיפים שיכולים לקרות לבן אדם, לשבת לשיחה אמיתית, שהיא גם מצחיקה, גם רצינית, גם זה, כאילו אפשר, שיחה יכולה להיות הרבה רבדים, לא חייבת להיות רק ברובד אחד, ואני חושב כאילו זה משהו שאני נגיד מאוד מאוד אוהב. מאוד אני אוהב לעשות, לא יודע, לצאת, לשתות קצת ביר עם חברים, קצת הרבה. אלכוהוליסט. כן, ג'וליאן, אם אתה פה ואתה רוצה חסות. רוצה חסות. אנחנו יושבים בבר, לא נזכיר שמות עכשיו. לא נזכיר שמות, בלי שמות. אנחנו יושבים בבר, כולם לא מבינים, בסדר, סבבה. אתה מגיע, נכון, בעל הבית בונה את השולחנות והכיסאות, הוא בונה אותם בבית, וזה סבבה, אז התיישבת, אז דקר אותך איזה מסמר קטן, באמת. לא קרה כלום. לא קרה כלום, אז נסרטת מהשולחן בקטנה. כולנו מחוסנים לטטנוס. הכל, כולנו בסדר, הרי לא באים לשם עכשיו בני 70, בוא אחי, כולם צעירים, אנחנו צעירים, יושבים שם וזה, אבל למה, 5 שקל, 5 שקל צ'ייסר, רק 5 שקל, לא תקנו. ומי שלא מעריך את הנתון הזה, חבר'ה, קומו, יש לכם שבת? שבו. לא, אמיתי, לא להעריך נתון כזה. זה נתון היום? אמיתי, היום זה, היום אתה יוצא לתל אביב, בוא, אתה משלם 35, כמעט 40 שקל לחצי ליטר בירה. נכון. במקום שאנחנו מדברים עליו, אתה משלם 20 שקל צ'ייסר רק, ונראה לי זה במצב הטוב, כאילו, אני בטוח שיש יותר מזה. להוציא אפי אוורים ושיט, כן, אבל בגדול זה הדיבור. ובוא נתשמע, שם אתה יושב. נכון, צריך להגיד. אווירה זה תלוי באנשים, כן, תלוי בנו. אני חושב שאווירה זה אנשים, חד משמעית. אם יושבים, אגב, זה בכל בר, זה בכל בר לדעתי, כאילו, בסדר, אתה יכול לשבת עם כל האנשים בעולם, אחי, והבר יהיה הכי תוסס וזה, אם אתה יושב בשולחן מאפן, אחי, בא לך למות. לא משנה איפה אתה יושב. לא משנה איפה תשב. תשב בבר עם המיקסולוג הכי משוגע שיעשה לך פלרינג באוויר, בקבוק וודקה מתנופף לו באוויר. תשחרר, תביא את הארץ כבר, נו, מה אתה תוריד את זה, ילד. אז כן, זה חד משמעית, אתה יוצא לבר ויושב, אתה משקיע את הסכום הלא קטן הזה. לא מבוטל, כן, לא מבוטל. זה לא כסף. אתה לא יודע איפה, אין לזה תקרה, זה לא שאכלת מנה במסעדה, סיימת, סבבת, הלכת. לא, ברור שלא. אלכוהול, אנשים, וזה עוד צ'ייסר, עוד חצי, ועוד צ'ייסר, עוד חצי, עוד איזה ככה, לא יודע, יבוא איזה כוס יין. מה, לא תביא צ'יפס? מה לא? אז היא תציע לך צ'יפס בולגרית, מה לא תגרד? לא תגרד את הבולגרית? תגרד? ואז הבת זוג מגיעה, לא תזמין לה משהו לשתות, לא תזמין לה איזה קוקטייל. הגרון יבש, להרטיב. אז כן, נו, בטח, בוודאי, אני חושב שזה, אנחנו חיים גם בזמנים של כל אחד מחפש את האקספסטיזם, אסקפיזם, המקום לברוח, כן, כל אחד רוצה לברוח לשקט שלו, עבד, תחן 9-10 שעות. או שלא, יש אנשים, אני יכול להגיד לך, יש ימים שאני חוזר הביתה, עזוב אותי, אל דבר איתי. הגעתי הביתה, לא יודע, 6-7 בערב, לא רוצה לשמוע מאף אחד, רוצה ללכת, להתקלח, לשבת פה, לאכול איזה משהו מנחם, לראות טלוויזיה, לא יודע, עד הלילה ולכת לישון. ויש ימים, אחי, שבא לך, לא יודע, בא לך לסיים את העבודה הכי מוקדם שיש, כי מחכה לך אפי, אחוז שילינג, ובא לך לחזור הביתה, שיקור של החיים. לחזור בזיגזגים. כן, יש ימים, תשמע, זה בהמשך כאילו למה שאתה אומר, זה באמת כאילו, אחלה של מקום, כאילו זה באמת תקופה זה תקופה שדורשת הרבה מקומות מפלט מכל מיני כיוונים, כי הרבה פעמים אתה יודע בתקופה הזאת אתה יכול להרגיש מאוד מאוד overwhelmed, זאת אומרת יש לך הרבה מאוד זה ואתה רוצה את השקט שלך, מצד שני אתה יכול להרגיש הכי בודד בעולם, כי כל אחד הוא עם השיט שלו שיושב לבד בבית וצריך להתמודד עם האזעקות ועם הלחצים ועם הפה ועם השם ועם החבר'ה שלו שבלבנון ובעזה ומי מאיתנו שמכיר חטוף או חטופה שכרגע בעזה, אז בכלל זה מוסיף לסף הלחץ עוד יותר, ואני לא במקום הזה לשמחתי, ואני לא יכול להעיד כאילו מה קורה שם, אבל אני מניח שזה מקום לא פשוט בכלל. באמת כאילו, זה נגיד איזה משהו, זאת אומרת, אני חושב שאחד הפתרונות הכי טובים לדברים האלה, זה חוץ מיציאות ועניינים וזה, זה באמת
המעגל חברים, זאת אומרת, זה משהו שיכול לדעתי להרים אותך לגבהים מטורפים, או להוריד אותך אגב לתאומות שלא ראית בחיים שלך. נכון, זה תלוי, צריך להיזהר. תלוי מאוד אם אתה יושב, תלוי מאוד מי החברים שלך, תלוי מאוד איך הדינמיקה עם החברים. דינמיקה, כן. זה חשוב מאוד. אני חושב לשבת בבר, לשבת במסעדה, או לא יודע, לצאת מה שנקרא מהבית, ולא לשבת בבית, להגיד, כל הזמן אתה יוצא לך להגיד, וואלה, היום אני שבור, אני הולך להירקב בבית, כאילו, יש לזה איזשהו חלק שזה מגיע למצב שאתה נהיה בודד מדי. יצא לך תקופה שהיית בבית, אמרת, וואלה, אני עכשיו תקופה, לא יודע, תקופה שישבת, אמרת, וואלה, אין לי זין, לא רוצה לצאת, לא רוצה לצאת. היו לי תקופות. כן? היו לי תקופות. שהייתי גר לבד, הייתי גר בדירת שותפים. היא לא הייתה באמת דירת שותפים, אז לא היה את הדינמיקה של השותפים. זו הייתה דירה כזה בלי סלון, רק מטבח כזה וחדרים ומקלחת שירותים. אז אתה באמת כאילו תקוע בחדר. אתה באמת תקוע בחדר, אז באותו זמן הייתי גם מעשן, אז לא... זאת הייתה הבריחה שלי. הייתי חושב וזה, אבל... תמיד באיזשהו שלב נכנס תמיד איזה חבר, ישב וזה, היינו מדברים, הוא בא עם התסכול שלו, הוא היה איש קבע, סתם, הוא היה בא עם התסכול שלו, אני הייתי בא עם התסכול שלי, וכזה היינו, כל אחד היה פורק, ולא עכשיו כדי לפענח, כאילו, אל כפסיכולוג שלי, סתם תן לפרוק, לשם פריקה, לדבר וזה, ואז עוברים לאיזשהו צחוקים, אז תמיד מנקה ומרענן. אבל העצם זה של לקום וללכת זה יותר קשה, כי אתה כבר בבית, אז אתה כבר יושב עם עצמך. כן. אתה כבר לא עושה את הצעד הזה לצאת, כי אין לך כוח. אז איפשהו צריך גם למצוא את הכוחות לקום וללכת, ולצאת, וקצת לראות אנשים. וואלה, כן. אפילו גם אם זה סתם, אפילו זה לא סתם, לראות, אתה רואה דברים זזים לך בראש. זה שאתה יושב מול מסך כל היום ומשחק, לא יודע, משחק במחשב, זה משהו שאני למדתי עם השנים, עליי לפחות. אני חושב שגם הסוג של העבודה שלנו, זאת אומרת, עזוב שאנחנו בעבודה משתדלים, אני חושב שיש לנו את חיי חברה מאוד טובים בעבודה. כאילו, כן. החבר'ה של העבודה, ומי ששומע, החבר'ה, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אני חושב שכאילו, לשמחתי, אנחנו לדעתי מקום עבודה שהוא די חריג בנוף מהבחינה החברתית. כן. כי אני שומע, במיוחד בתחום הזה של ההייטק, שיש הרבה מאוד ניכור, הרבה מאוד בדידות בתחום הזה. אתה יודע, אנשים יושבים, מה שנקרא, סצנה מסרט כזה, אתה יודע, שמים את האוזניות שלהם, שמים את הקפוצ'ון, את ה-noise cancellation, ויאללה, שמאלה אחי, הם דופקים קוד עד 7 בערב מהרגע שהם הגיעו למשרד, יושבים לאכול איזה משהו עם הזה, אבל זה לא באמת, ושם באמת גם נראה לי, כאילו אתה יכול לפתח איזושהי סוג של ככה, אתה יודע, איזה בדידות כזאת. שוב, לשמחתי, אני לא מרגיש את זה אצלנו, את העניין הזה כאילו מבחינה של המקום העבודה עצמו, לפחות, לא, כן, לא נראה לי אין לנו זה, אני לא חושב שאין את זה, אני חושב ש... בין המקום עבודה הזה של תובעים בעבודה ומפרויקט לפרויקט, או אם זה שירות לקוחות, אז זה משיחה לשיחה, ורק עובדים על מספרים. כשאתה עובד על מספרים, אתה אין לך סוף. 8 בבוקר נפתח הקו, 6, 5, לא יודע, 5 בערב נסגר הקו, אתה כל הזמן הזה, כל הפרק זמן הזה, אין לך כלום חוץ מהפסקת צהריים של חצי שעה, אין לך שום דבר באמצע. זה רק אטרף. אני חושב שזה גם מאוד תלוי במנהלים, אתה יודע? זה מאוד תלוי במנהלים, זה מאוד תלוי בראש צוות, זה מאוד תלוי בניהול, כי בסופו של דבר הם אלה שצריכים להחליט מה הדינמיקה, איך זה עובד, איך הדברים יעבדו, אולי לייעל את הדברים. אצלנו במקום עבודה, אנחנו לא רואים את זה, ובאמת יש איזושהי קרקע כזאת רגועה, גם כשיש לחץ, יש איזושהי קרקע רגועה, אני חושב לפחות ככה אני מרגיש, ואני חושב שזה יותר בריא, כאילו אתה יכול שנייה רגע לעצור, לנשום עמוק, אפילו לא יודע, לקחת יום חופש 2, להירגע ושום דבר לא יקרה, לא יצטבר לך איזשהו עכשיו פיק מטורף של עבודה. כן, אבל זה כבר תלוי בניהול שלך של הדברים, כאילו זה הרבה תלוי בניהול שלך, של הראש צוות שלך,
יש לך את האפשרות למרוח את זה, יש לך את הדינמיות, יש פה איזשהו work-life balance. כן, בדיוק, ה-work-life balance הוא הדבר הזה... ברמת הקריטי, לדעתי. כן. אני חושב שאחת הסיבות שאני מאוד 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 אוהב את המקום עבודה אצלנו, שאני יכול באמת לנהל את כאילו ה-work-life balance שלי הוא מאוד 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 טוב, גם מבחינת כאילו הווליום של העבודה, גם מבחינת היחס של המנהלים, אתה יודע, דברים כאלה, וזה מדהים בעיניי, כאילו זה אחת הסיבות שאני עף על המקום, מי שמכיר אותי יודע. מה, איך הגענו לדבר על זה? וואי. לא זוכר איך הגענו אפילו לדבר על זה. דיברנו על התחביבים שלך. נכון, התחביבים שלי. מה התחביבים? אוקיי. עדיין לא נתת לנו תחביבים. וואי, אני מאוד אוהב אופנועים. איש שיחה ושיח. איזה שיחה ושיח, כן. מה אני אוהב? לא, מה התחביבים? אני אוהב הומור. כל מה שקשור להומור, אני יכול... ציניות, כן. לא לקחת, כאילו, כשצריך לקחת את הדברים ברצינות, וברצינות המרבית. אבל כשלא צריך, למה? כאילו, אני לא רואה טעם לשבת ולהיות רציני כשלא צריך. מכל סיטואציה אני חושב שאפשר להפיק שטויות מצחיקות, גם אם זה קצת שחור, גם אם זה קצת עושה לא נעימי לאנשים מסוימים. לא נעימי. לא נעימי. אבל אני אומר את זה בכוונה, כי יש המון אנשים שלדעתי חושבים ככה, פשוט מפחדים להגיד את זה. אתה מבין מה התכוון? זאת אומרת, יש המון אנשים שחושבים שכן יש מקום להומור שהוא קצת אג'י, קצת טיפה דוחף וקצת טיפה זה, ולא נותנים להם את הזה. זה מה שנקרא קצת ציניות. כן, קצת להשתחרר וזה. כן, בגדול. בגדול, יפה. עוד משהו? עוד איזה... אני אוהב אופנועים. די, מה אופנועים? תשחרר, מה אופנועים? אמרת 4 פעמים אופנועים. יש לי גם זיכרון של דג. אז הוא אוהב דגים. אוהב דגים. היה לו פעם דג, קראו לו נמו. אתה יודע שבאמת היה לי... תקשיב, קראו לו נמו? לא, תקשיב. אני כשהייתי קטן, תראה איזה תמימות של ילד. כשהייתי קטן, היה לי דגי זהב. סבבה עכשיו. אבא שלי כל שבוע מחליף לי דגים. למה? כי אני בתור ילד הייתי מקבל אוכל, נגיד סנדוויץ' עם שוקולד, פיתה עם שוקולד. אז הייתי מביא גם לדג פיתה. אני זורק לדגים. הייתי אומר, מה, רק אני אוכל? פיתה עם שוקולד. ואין זורק לו, אתה יודע, חתכה פיתה עם שוקולד. ומה, אתה יודע, דג, זה אוטומטית, המים שלו טיפה, זה דג אשכנזי כזה, זה אוטומטית, זה קצת לא נעים לו. אז כן, היו צפים וזה, מתים שם על הזה, כל יומיים 3 אבא שלי היה קונה... פבר שדאגת לו. לא, דאגתי להם, אחי. לפני שדאגת לו, פיתה עם שוקולד, כאילו לא היה אמר, בואו נביא לו... לך אני אביא רק פיתה, למה? אתה לא מיוחד כמוני, בוא נשתף אותו. חביתות, חמוצי, פסטרמה, תקשיב, היה לי דגים חיו טוב, אחי. כמה אתה חושב ששוגי חי? לא דיברנו על שוגי. שוגי המלך. תקשיבו, טוב, בסדר. שבו. רגע, קודם שבו. עכשיו פותחים פרק שוגי. סליחה שאני מתפרץ פה, אבל מי שלא... מכיר, אז שוגי זה הכלב שלי, הוא כרגע אצל ההורים מהסתם, אבל שוגי זה המלך, סבבה, שוגי זה אח יקר, הוא בן 9, רואה גרמני מעורב עם מסקי סיבירי, זה הכלב הכי חתיך וחמוד וחכם שקיים. ראיתי רק תמונות. ועם זאת, הכי טומטם וסתום שקיים. לא, אבל הוא באמת, כלב באמת מדהים, כלב טורף, הוא אח על מלא בבית, זאת אומרת, הוא חלק מהאחים, אם קונים בשר וסטייק, אם קונים גם לא סטייק בנפרד, כי שוגי זה אח. זה הרמה. ואז אתם מוזמנים, יש על האש. ימי חמישי. ימי חמישי, ברחובות על הגג. ברחובות. כולם מוזמנים. בית רגיל, דירה. תמנף את זה. יש פנטהאוז. יש את שוגי בכניסה, מחלק לכם חלוקים. יקבל אתכם, מחלק לכם חלוקים ומטליות לחות. יש סאונה רטובה, סאונה יבשה אם אתם רוצים. וואי, רק תזהרו מהשערות. תזהרו מהשערות של שוגי. לא שלי, מה של שוגי. להיזהר מהשערות. אם לא תרביץ לכם, למי נקטע עכשיו? תרימו רגליים. מה? אז כן, אז יש לנו רגע, אז יש לנו פה איזה משהו נחמד, יש לנו פה איזשהו נושא. בואו נדבר רגע על דברים שמעצבנים אותנו. מה מעצבן אותך, אפק? מה מעצבן אותך, אפק? אתה יודע בדיוק מה מעצבן. אני יודע, אני להדליק אותך. אני יודע, אבל הוא שואל אותי. להדליק אותך קצת טוב. להדליק. אנשים. כרומוזומים, אטומים באוויר.
אידיוט. עצם יקום. עצם יקום, האיש, האנוש הזה שמעצבן ומרתיח לי. אתה יודע מה? לא, אני משנה. יאללה, חדש. עצם, זה שיהיו נחמדים, הם יכולים להיות חמודים והכל, אבל רחוק. כן. לא לגשת, לא לדבר. לא לגשת. חבר'ה, מי שרואה את הפק ברחוב, מי שרוצה, בלי סימני שאלה, בלי שאלות, בלי בקשות. אפשר לבוא לדבר, ללכת. עכשיו לחפור, לאכול את הראש. זה בעבודה, כן? זה מה זה. זה בארץ. זה מה מעצבן אותך, אחי? מה מעצבן אותי? מעצבן אותי שדברים נעשים לא בדרך שלי. וואי, אחי, גם שלי. זה מעצבן. איזה מלך, גם אני ככה. כן, אני מקבל על זה כאפות בבית. מוריה, אם את שומעת, הוא מאוד אוהב אותך. אפק, אם אתה שומע, אתה יכול לישון אצלי. מסדר לי את הספה, תביא סדינים. תוריד את הסדינים, את הסדיני חורף, אני אוהב סדיני חורף. וואי, אחי, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. דברים שאתה בא לעשות, אתה יודע שאתה עושה את זה טוב. לא אומר עכשיו הכי טוב. לא הכי טוב, אבל אתה עושה טוב. אתה יודע שאתה בא, אתה מכין ארוחה, אתה הולך להכין, לא יודע, סתם. לא נעוף עכשיו, ביף בובריון, סתם, לא. לא נעוף עכשיו, ביף ווילינגטון, לא זה. חביתה עם קצת, שים קצת בצל מטוגן כזה, קצת המקפיץ עם פטריות. אתה יודע שאתה עושה את זה? טיל. טוב. טיל. תגיד טיל, אחי, תפרגן לעצמך. אוקיי, אתה יודע מה? טיל. מטורף, אחי, החביתות שלי. טיל. וטעמתי. אתם לא מבינים, איזה חביתה לא פלאפית כזאת. לא שחביתה זה דבר האחרון שטעמתי אצלך. טעמתי את כל הדברים הכי טובים. כאילו רק חביתה לא טעמתי. אז חביתה, אני עושה אותה טיל. עכשיו בא בן אדם, אומר אני אכין חביתות. אתה יודע, סתם חבר. עכשיו, אני יודע שהחבר כפרה, אני מכיר את החביתה, בהתחלה אתה נותן, אתה אומר יאללה בוא ננסה. נחמד. בגוף, קופץ לך, כל הגוף גרד לך, אומר לך, רק שיעשה איזה, אתה רוצה שהוא יעשה איזה כמו שאתה עושה, למה? כי אתה יודע שאתה עושה איזה, אבל יש אנשים שלא אוהבים בצל. לא, אין בעיה, תוריד את הפטריות, תוריד את הבצל, תעשה חביתה קלין. קלין. אתה אומר גם על ה... יענו נקי, כמו שאתה מוריד את הצ'ייסר נקי. מלח פלפל ושמן זית. בלי פלפל אפילו. אפילו בלי פלפל, לא, אני חייבתי לו פלפל. אני לא אוהב את זה, זה צובע אותה בשחור כזה, זה לא... אז וואלה, אני יודע שאני מכין אותה טיל, הבן אדם בא, מביא לי כפרה פיתה, עם הסימני שרוף. לא, זה דיכאון. אחי, באמת, אומר לך, הביא לי את זה, זה היה קריספי, זה היה קריספי ברמה כזאת שאתה חותך, ואז יש קרומי למעלה, ואז כאילו נוצר, לא יודע, אחי, לא יודע, שכח אותה. אם אתה הסתובב. עם דוקטור שקשוקה. אז כן, יש דברים שאתה בא ואתה אומר, אני רוצה לעשות את זה בדרך שלי. אז אתה תמיד תעשה את זה, אבל אתה יודע, זה לא מצטער טוב, זה לא מצטער טוב. זה לא משהו שהוא טוב. זה לא משהו שהוא טוב. זה יכול לגרום להרבה אנטגוניזם מהצד השני. כי הצד השני לא מבין, זה לא בקטע רע. נכון. אני מאוד מסכים איתך בנקודה הזאת, אני חוטא בזה בטירוף. כאילו, מאוד מהימים של הצבא כקצין, ואני חושב שכל תפקיד שעשיתי, או כל מקום שהייתי בו, או כל זה, תמיד אמרתי, די, עזבו, אני אעשה. הכל טוב, אני אעשה את זה. זה מהסיבה הזאת, אבל זה מסוכן, למה? כי אתה יכול ליצור המון אנטגוניזם מהצד השני, כאילו. אחד, אתה במרכאות דופק את עצמך, כי אתה עושה הכל. נכון. כי אתה עושה הכל. מצד שני, כאילו, אתה יודע, גם אנשים אחרים אומרים, רגע, מה, אתה לא סומך עליי שאני אעשה את זה? תן לי לעשות את זה. אז לא, אני לא סומך. לא סומך עליך, ימניאק, זדיין מפה. אני עושה את זה, אף אחד לא נוגע. אף אחד לא נוגע, רק אני. וואי. כן, יש בזה. אחי, אני זה ממש עם ה... יש בזה... מי הכין לך? אני חייב לה... אתה אחר כך תגיד לי מי... מי כתב לי את התוכן? לא, מי הכין לך את החביתה הזאת? מה זה? אני חייב לדעת. באופליין, לא פה, לא נעים. רונני, לא נעים. וואי, בונה, זה נקודה מעולה. אז כן, זה משהו שהוא מלווה אותי תקופת, האמת. וזה מה שמעצבן אותי. וואי, זה מעניין. מה מעצבן אותך? איזה נקודה מעולה, אחי. אפשר לקרוא לך בפודקאסט בילו או כפיר? או מה אתה מעדיף? איך שאתה רוצה, אחי. או כפיר, אולי... סקס משין. 69. הכינוי שלו בקאנטר סטרייק. הכינוי שלי, כן. נו, כן, בבקשה. מה מעצבן? אני אגיד לך מה מעצבן. אנשים שהם לא נחמדים, מעצבנים אותי. מה זה לא נחמד? איש לא טוב, איש שבהווייתו הוא אגואיסט, איש שבהווייתו הוא דואג רק לעצמו, אך ורק לעצמו קודם כל, ורק אחר כך אולי ידאג לאחרים.
אנשים שמחפשים, אנשים שליליים, זה משהו שאני פחות אוהב, ואנשים שמחפשים את המינוס בכל דבר. אני חושב, ואני מקווה לפחות שאני בן אדם מאוד חיובי, ריאלי, כאילו ריאלי מאוד, כן, ריאלי, זה חשוב, ריאלי אבל חיובי. כן, אני לא זה, אבל אני חושב שאנשים, אתה יודע, יש אנשים שלא משנה מה קודם כל התחת שלהם, אני שונא את זה, זה גם כאילו דברים שגרמו לי אגב לעשות דברים כנגד, כדי להוכיח להם כמה אפשר אחרת. אני אתן דוגמה, ברשותך. אוקיי, תן דוגמה. בלי לשרוף אנשים. לא, חלילה. בלי להדליק פה אנשים. חלילה. מי שלא יודע, אני עשיתי תואר ראשון שלי במכללה למינהל, מדעי המחשב, והייתי... וואי, יוקרתי. הרבה כסף עלה לי. הבחור, הוא מגרד דולרים שם. כן, מגרד דולרים כדי לשלם להם עדיין. לא, ואחד הזה, כאילו שמכירים אותי במכללה באמת, זה העניין של הסיכומים. בסדר, בילו סיכומים, זה הסיכומים שלי. בילו סיכומים, מי שלומד במכללה למינהל, או במקרה... מדעי המחשב, זה התפרסם, כן. לא, זה מוכר, זה איזשהו דרייב שהייתי מנהל במהלך הלימודים, כמובן ללא מטרת רווח, הכל באהבה של סיכומים שהייתי כותב, ואני יודע שמשתמשים בו אפילו עד היום, סיימתי לפני 2 בערך. פרייר. כן, פרייר חושיליק. פרייר. חושרמודה. אבל אתה יודע מאיפה זה נבע? מאיפה זה נבע? אז ביך, היה לי איזשהו טאקל עם בחור מהלימודים, שהיום הוא חבר קרוב אגב מהלימודים, שאמר לי באיזשהו, יש תמיד בהרצאות, אתה יודע, את הקטע הזה שאתה צריך לתפוס את המקומות מקדימה, וזה עכשיו אנשים כאילו, סתם, פגרים, סתם תופסים את המקומות מקדימה. הם בטלפון וזה, סתם רוצים לשבת מקדימה. עכשיו, מה הם עושים בשביל זה? הם יוצאים מההרצאה הקודמת, יש נגיד הרצאה לפני, הם יוצאים איזה 10 דקות לפני, הולכים לכיתה השנייה, שמים, נשבע לך, שמים פקק על הכיסא, זה תפוס. לא מאמין לך. באלוהים. לא מאמין לך. בסבתא מזולדן. די, נו, בסבתא מזולדן. תקשיב. לא מאמין לך. ואז אתה הולך לזה. הוא מפספס כאילו. הוא מפספס 10 דקות רבע שעה. שעדיין המרצה מדבר. כן, 10 דקות רבע שעה. עכשיו זה סוף השיעור. זה יש דברים. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אבל בסופו של דבר אתה אומר כאילו. עכשיו הוא לא שם רק פקק אחד, הוא שם 17 כי הוא תופס לכל החבר'ה. עכשיו אין בעיה. הוא אוסף פקקים מהמחזורית. הוא אוסף פקקים מהמחזורית, מחזיר את זה, מכניס לסק. לכל החבר'ה. הוא רושם שם על הפקק? לא, שום דבר. אתה בא לשם וזה, אתה מוריד את הכיסא, נופל פקק, אתה לא מתייחס שנפל פקק. ואתה יושב, לא, זה תפוץ פה, כל הסורה. מה אתה רוצה, תגיד לי. ואז התחלנו להתווכח, כאילו באותו, זה הגיע כאילו, לא רוצה להגיד טונים גבוהים, אבל זה כאילו הגיע, אתה יודע, לאיזשהו להט מסוים. לא התנשקנו. מזל. והוא אמר לי, תשמע, אתה לא יכול לעזור לכולם. יעני, כל אחד לעצמו. עכשיו, ככה? אי אפשר לעזור לכולם, אתה בטוח? אי אפשר לעזור לכולם, אין מה לעשות, אתה חייב לדאוג לעצמך. אמרתי לו, תשמע אחי, אני לא מסכים איתך. אני באמת לא מסכים איתך בהוויה שלי, אבל בסדר. זה היה בסמסטר הראשון של שנה א', עוד למדנו במכללה, שנייה לפני התחלה של הקורונה, ואז התחילה הקורונה, והייתי מסכם, אני כאילו לומד הכי טוב עם עצמי כשאני מסכם, קח את כל החומר וזה בסוף הקורס, והתחלתי כאילו לשתף את זה, והתחלתי לשתף את הסיכומים, ולאט לאט ראיתי כאילו את האימפקט המטורף, שהסיכומים האלה עשו להמון אנשים, גם במכללה אגב, וגם מחוץ למכללה, גיליתי שהסיכומים הם מפורסמים גם איך קוראים להם, בבר אילן, במקרה. לא משנה, אבל, ואז אני אומר, זו ההוכחה הקטנה שלי, האבי הקטן שלי, שאפשר לעזור לכולם, אפשר לעשות את זה בחינם, אפשר לעשות את זה טוב, ואפשר גם בלי בלבולי ביצים, סליחה על הזה, בלי בלבולי שכל, שאנשים ידאגו רק לעצמם. יש את האנשים שמסכמים באמת, אתה יודע, רק לעצמם, שומרים וזה, שולחים סיכומים רק לחברים הטובים. אני מאמין שאם אתה רוצה, או מגיע לנקודה מסוימת, אני חושב שמשעמם לבד בפסגה, תביא איתך את האנשים, תיצרו איזושהי פסגה משותפת ביחד, ואולי אפילו תגיעו לעוד פסגה אחר כך. השאלה באמת זה שאלה האם באמת לעשות איזושהי סלקציה, ולקחת רק את האנשים הטובים, או האנשים שאתה יותר אוהב. תשמע, אני בעד לתת הזדמנות. אני קודם כל נותן הזדמנות, אני לא מכיר אותך. אני יושב איתך עכשיו, אני לא מכיר אותך. הוא לא מכיר אותי. אני לא מכיר אותך. לא מכיר אותי, סתם. נפגשנו פה למטה. נפגשנו פה למטה, דפקתי לו בדלת. ראיתי ציוד, עליתי. רוצה לעשות פודקאסט? יאללה, נו, נזרום, יאללה.
אני בעד קודם כל לתת הזדמנות, להסתכל על הצד, נקרא לזה החיובי הטוב של הבן אדם, או לפני שפסלתי אותו, וזה קשה, כי הרבה פעמים אתה גם נכווה, כן, בוא, אני מהנקודות האלה גם נכוויתי, כן, בוא, לא הכל ברור, אבל אני כן חושב, כאילו, קודם כל לתת, תן, כל עוד זה לא פוגע בך כמובן, כן, אבל קודם כל תן, מי שיגיע איתך לפסגה זה כנראה גם האנשים שאתה תרצה להשאיר סביבך. נכון. סבבה. אם הם יבואו איתך ביחד לפסגה זה יהיה מדהים, אם אתה תגיע לשם והם יגיעו אחריך, גם מדהים. אבל לדעתי כאילו צריך, הלוואי, כן, אני חי קצת בסרט ובעולם ורוד, אבל אם היה באמת את האפשרות הזאת לתת ולעזור לכולם כל מה שאפשר, אני חושב שהיינו פה במקום הרבה יותר טוב, אגב גם במדינה עם כל מה שקורה, אבל אני פשוט חושב כאילו שזה צריך להיות משהו שהוא נחלת כלל, ולא איזה משהו שהוא אינדיבידואלי, זאת אומרת רק אני עוזר, או רק אתה עוזר, או רק היא עוזרת, זאת אומרת כל אחד שיסתכל קודם כל על האחר, ואז על עצמו, או כאילו, כמובן, עד לרמה שזה פוגע בך, כן, אבל לדעתי זה יכול להיות מדהים, זה ישנה פה הרבה דברים, אגב איפה אתה רואה את זה פה במדינה, אתה יודע? אתה רואה את זה במלחמות. במלחמות, כולם קמים, שמים את התחת שלי למטה, קודם כל החיילים, קודם כל הנפגעים, קודם כל הזה. הייתי רואה את זה, ראיתי את זה, אני פעם ראשונה שנתקלתי בזה, אגב, היה בצוק איתן. אתה יודע, חבר טוב ויקר מאוד, נפצע בצוק איתן, נסענו לסורוקה, ובאמת, פתאום אתה רואה שם את כל מלא אנשים שלא קשורים לאף אחד מהפצועים. לא קשורים לאף אחד מהפצועים. מגיעים לשם. כן, פשוט מגיעים כדי לתת. נכון. אנשים עם אוכל, אנשים עם מוזיקה, וכיף, לתת יד. לתת זה איזשהו גם, תזכור שזה להוקיר תודה גם. נכון, לא, אתה צודק. התודה המעט שהם יכולים לעשות. זה לא, אפשר גם לשבת בבית ולהגיד אני מוגן בבית, אני בממד, הכל בסדר. אבל אנשים פשוט יוצאים. איפה ראית את זה עוד הפעם? ראית את זה עוד הפעם? עכשיו, בשביעי באוקטובר, כן, ראית את זה. שכולם קפצו. כולם קפצו גם כדי להגן בגופם, כן, צריך להגיד. אנשים ששמו, לא את התחת שלהם, אנשים ששמו את הנשמה שלהם ואת הלב שלהם, לפני אנשים אחרים, ללכת ולחלץ, והאנשים האלה קדושים, סבבה? וגם אחר כך שראית את הגיוס הנרחב שלה למילואים, זה מספרים, ואני איש כוח אדם בתפקידי בצבא, לא היה מספרים כאלה. לא היה מספרים כאלה, אני לא מכיר מספרים כאלה שנים אחורה, וזה גם בגיוס למילואים, וגם ההתגייסות של העם לתמוך בזה של המילואים. מבחינתי זה הדבר שריגש אותי, זה הדברים האלה, ואם נשכיל ונוכל לקחת את זה גם ליום יום, איפה אנחנו ואיפה מדינת ישראל שלפני יום. יכול להיות שדברים זזו קצת, יכול להיות שבאמת יש פה איזושהי הבנה, להירתם לאיזושהי משימה, וכולם באים למשימה הזאת ולא משאירים אף אחד מאחור, ולא דואגים רק לתחת של עצמנו. יכול להיות שיש פה איזשהו משהו שישתנה, יכול להיות שאנחנו נגיע לאיזושהי סיטואציה שכולם כבר יבינו את זה. אגב חבר'ה, אם אתם לא מסכימים איתנו זה גם סבבה. זה גם טוב. הכל טוב. לא חייבים להסכים עם הכל. בלי כללות, לא לקלל. לא לקלל. אסור לקלל. לא, אבל, לא, תראה, זה מאוד, אני חושב שזה גם מאוד ורוד להגיד את הדברים האלה. נכון. כן, בוא, אני לא חי בסרט, אף אחד לא ישמע את הפודקאסט ויגיד, מחר אני עוזר לכולם, אבל אני יכול להגיד, אגב, שאני שם לב, אני אגיד את זה לאנשים שאנחנו מכירים, שאני ואתה מכירים, כן, שהסביבה שלנו היא סביבה מאוד מאוד כזאת. יש פה אנשים שכן קמים ועוזרים, לא משנה מה, לא משנה מתי, באים, הולכים, נותנים, לוקחים, סוחבים, וזה אנשים, וזה גם למה אני חושב ואני כרגע מדבר פה כאילו על החברים הטובים שלי ושאפק, שזה בעצם החבר'ה של העבודה, שבגלל זה גם נהיינו קליקה כזאת חזקה, שזה לא רק הצחוקים, שיש לך, כאילו, החברות הזאת נמשכת גם אחרי 5, אתה מבין למה התכוון? שכאילו, גם אחרי 5 בערב, אנחנו חברים טובים, אנחנו פה, זה 24/7, כל מי שומע את זה גם יודע, או שאני מקווה לפחות שהוא יודע. אנחנו, כן, זו חבורה שנבנתה באמת, נבנתה מאיזשהו קומץ קטן של אנשים, זה התחבר כזה, מאוד קטן, כזה חיבור של קצת חבר'ה שהיו גם לפני, בדרך כלל תמיד כזה, במקומות עבודה, תמיד יש כזה, זה כמו בצבא נהיה כזה, כן, פזם, פזם וותיקים וצעירים, וכאילו אנחנו ותיקים, יש לנו פזם,
שמתי משחקי פזם, חיילים שלי אכלו מכות על זה. לא, באמת, אחי. אנחנו היינו מגבירים את זה. החפשים, אז גאווה, מה זה? מה, אתה אכלת גבנץ? בוא תקבל סתירה. מי ישתה חלב? אסור לשתות חלב. אתם מבינים מה אני אתמודד? כן, לא, אבל לא, זה לא קשור. בצבא אתה עדיין ילד. כן, כן. אתה לא מבין את הדברים האלה. כמובן, זה לא פוגע במקצועיות. בחלק מהמבצעיות של זה, זה לא... סתם איזשהו משהו קטן כזה. אבל בעבודה באמת זה נבנה מאיזשהו קומץ קטן של אנשים שאני זוכר, אני הגעתי, הייתם כבר חלק מאיזושהי קבוצה מגובשת, בעצם כבר הייתם... אתה מתי הגעת? אני הגעתי, זה היה לפני 2 פלוס, משהו כזה, זה קצת אחריך. קצת אחריי. אני שבוע גם אחרי גיל זה היה. אני חודשיים אחריי בערך. כן, משהו כזה. משהו כזה. וכבר היה משהו מגובש, ואני זוכר, היינו יושבים אז בתקופה, היו תקופות, היו זמנים, היינו יושבים על הגג בצהריים. לא למטרת קפיצה, לארוחת צהריים. עדיין לא למטרת קפיצה, אבל לארוחת צהריים, תחת כיפת השמיים, עם השמש והזה, והחום, והלחות, וכל... והשיער שלי מתנפנף ברוח. כן, והשיער שלו התנפנף ברוח, ומאיה בוכה שהיא רוצה להישאר למעלה כיכר במשרד, וכל הדברים האלה. כל העצבים. וכן, וראיתי שפשוט כולם מדברים, כולם... מתעניינים, כולם בשיח כזה מכבד, מצחיק. וגם לא מכבד. וואלה, גם לא מכבד. לא, אני אגיד... וגם לא מכבד. חבורת זבלים. לא, אני אגיד לך למה, כי בדיוק דיברתי על זה עם מישהי מהעבודה לפני כמה זמן, שנרקמה פה איזושהי חברות מאוד מאוד טובה, שאנחנו יודעים בדיוק מה הגבולות. אני מכיר אותך טוב, אתה מכיר אותי טוב, אתה יודע בדיוק איפה לגעת ואיפה לא לגעת. נכון. וזה היופי, כי אפשר כאילו לשרוף בן אדם, וזה עדיין כאילו תהיה הסיטואציה הכי מצחיקה גם בשבילו. שכאילו גם תגרום לו להרגיש הכי בנוח וזה, כי אני לא נוגע חלילה בנקודות רגישות, וגם לכל החבר'ה להכיר יותר טוב, וזה כמובן קורה רק כשאתה מכיר בן אדם טוב, ולא שלום שלום, או אני רק אוכל איתו צהריים, אלא יש פה... אתם תכירו את ביל, הוא קצת סוטה. לא, אני... קצת סוטה. אני... הוא קצת סוטה, כן. שלום. שלום, ערב טוב. סתם. כן, לא, אבל אני מזכיר לך, כן, יש פה... אני אגיד לך מה, היה גיוס יחסית גדול בטווח קטן של זמן. זאת אומרת, בחצי שנה בערך גייסו את כולנו. נכון, כן. היה איזה חמולה כזאת. בום כזה, כן, כולנו הגענו לצוות, או לא לצוות, או אתה יודע. אבל דברים השתנו מאז, כבר לא עולים לגג, כבר בקושי אוכלים צהריים ביחד, נבלות של אנשים, כל אחד דואג לתחת שלו, וזה. אתם רואים בדיוק מה שדיברנו. תשכחו על כל העקרונות שדיברנו עכשיו. אתם לא מיישמים כלום, אנחנו דיברנו על זה עכשיו. עכשיו דיברנו על הנקודה הזאת, לא לחשוב רק על עצמך. כן, מאיה. כן, מאיה. לא על מאיה. אתם תכירו אותה לבד. תכירו אותה, פרק הבא. אז נראה לי שאנחנו ככה ניתן סיום. וואלה, כן. ניתן סיום, זה פרק ראשון, היה פה מאוד, אנחנו יודעים, קצת מבולגן, קצת נתנו פה נושאים וזה, התחלנו מנפחים פה נושא, כן, נתנו דו שיח, פחות נושא קונקרטי, אבל אני חושב שמפה אנחנו רק נגדל, נלמד. הלוואי. ושיהיה לנו בהצלחה, אנחנו לוחצים יד, אתם לא רואים, בעתיד אולי זה גם יהיה מוסרט, נראה, אתה יודע. צריך להביא פה איזה, גו פרו וזה. תכנונים עתידיים, אגב, אני חוזר ואומר, אנחנו נשמח לאנשים שאחד רוצים לבוא ולדבר ולשבת, זה המקום, להכל, לצחוק, לעצב, לבכי, לכעס, לבלגן, למקצועיות, כן, אפשר לדבר פה על הכל מבחינתנו, וגם אם לא, אז הנושאים שבא לכם, שאנחנו נדבר עליהם, או שאתם רוצים לשמוע אותנו, חווים עליהם דעה, או מדברים עליהם, עושים עליהם צחוקים, או... צריכים תגובות, חבר'ה, אנחנו צריכים תגובות. כן, אנחנו צריכים לדעת מה אתם... אם זה מעניין אתכם, אם נגענו לכם באיזושהי... אם נגענו, בקטע טוב. לא, בילו, להירגע. אני תיגר ליד אל גולה. חוקי, לא... בלי שמות, ימים יגידו, אבל בלי שמות. ימים יגידו,
אז כן, אנחנו צריכים, תנו לנו איזה שהם נקודות. אם זה נגע בכם, מה שדיברנו עליו, אם התחברתם, אנחנו נשמח שתיתנו לנו לייק. Like and subscribe. Subscribe. Welcome to my channel. Welcome to my channel. טוב. And have a good evening. Good evening to you too. ביי ביי.